מי זה? לא מכיר. עשה בן לטאון, לקלוס ול... שכחתם לעשות לו סטופ סט. בסדר, לא נורא. טאון, קלוס, אבדי. לא משחק קאזה? אוקיי, קודם כל, זה אולי המאצ'אפ הכי גרוע שהוא לא נימר. טרי... כמו שהוא אומר, ממה שהוא אומר. טרי רוצח אותו. פשוט עושה עליו מה של החיים, לא נותן לו לנשום. אני לא יודע, אני כאילו, אני לא יודע למה. שמעתי את זה מאולימר, אבל אני לא יודע למה. כי הוא פשוט עושה קרקשוט. אולימר לא יכול לברוח, הוא לא יכול לסרוק פיקמינים. הוא נופל לעולם הגן, הוא עושה לו שילפוק של החיים, הוא עושה לו לג'טראפ של החיים, כי אולימר חסר תועלת על הלג'. נכון, אתה ראית את הטוויט הזה של הלג'? של אולימר? מה? שהוא תופס את הלג' ושאוסטרי של ג'וקר פוגע בו. כן, זה אולימר. ובכלי קשה לא נגיד את הדמויות FGC, אבל טרי, בעיקר טרי, פשוט היטבוקסים שהוא לא יכול להתמודד איתם, פשוט עושה לו לחץ מטורף ואין לו שום אופציות, הוא נפטר מפיקמינים בחינם. נשמע הגיוני, עכשיו כשאני שומע את זה כאלה. הוא נוגע בו והוא מת, כי אולימר נורא לייט, ואולימר, האג'גארד של אולימר לא מדהים. הוא חייב להסתמך על תופרים. לא, האג'גארד של אולימר, מה לא מדהים? מה? נגד טרי נראה לי, זה לא מדהים, כי הוא לא יכול ללכת עמוק. לא יודע, כשאני צריך קאזה, אני קורא לאג'גארד כל פעם. נגד טרי ספציפי, אני חושב. אוקיי, יש סיכוי שנגד טרי ספציפי. הוא אמר לי שהוא הולך אולימר, אז הוא מנסה להתגבר על המאצ'אפ הזה. הוא אמר לי שהוא כבר, הוא ודידי זה כבר לא זה. אה, זהו, נפרד מדידי. Friendship ended with דידי. הוא הולך אינקלינג? אינקלינג? באמת? אוקיי. אוקיי. כאילו... זה מפתיע, זה... באמת מפתיע. כאילו... אולי פשוט לא יודע... אין לי מושג. הוא יודע, אני די בטוח שהוא אמר שהוא פורש מאינקלינג. זה אולי בנטו צ'ק, אני לא יודע. נראה לי שכן, נראה שכן. אבל גם... לא יודע, זה די מפתיע אם הוא ייקח אינקלינג. אינקלינג אולימר לא נשמע כיף. בכלל לא. זה נשמע כמו... כן, אתה יודע, אני צריך לקפוץ על אולימר חוטף את הסמשים. איך היא מורידה פיקמינים? כאילו... נר? אולימר זה בדיוק סוג הדמויות גם שאינקלינג קשה לנגדה, כל הרולרים האלה, אתה יודע, כמו מריו, סטיב. כן, שיש להם אופציות ממש טוב מקרוב, כן. כן. גם קאזויה. אוקיי, קאזויה אינקלינג נשמע מעצבן. קאזויה אינקלינג זה מנצח לקאזויה. וואלה? כן. אוקיי, עכשיו אולי אינקלינג הוא בסדר. אני הפסדתי לאינקלינג, רק כי לא ידעתי את המאצ'אפ, עכשיו אני יודע את המאצ'אפ ואני מבחין להסביר. אוקיי, הוא מסביר, לא משנה. אוקיי, הוא הולך להריג מוכן יותר. כן, התחלנו בבטלפילד נראה לי. בטלפילד? אני לא יודע למה סופר ג'ו אוהב את בטלפילד, מה ששמעתי... נראה לי זה די קומפורט סטייג' לסופר ג'ו גם. יש סיכוי. כי מה ששמעתי מטיפוט, זה הסטייג' הכי גרוע של... כן, זה לא שלב שנחשב טוב לטרי, אבל סופר ג'ו אוהב אותו, הוא גם די טוב פה. פתיחה חזקה של וומבו. כן, בינתיים וומבו משיג את האחוזים האלה, מנסה לעשות את הלשטארט. נראה שעדיין יש את האדרנלין מעשה את האחרון, ויש עליו לבן! והוא חטף תיאר בנזק על זה, אבל הוא די החזיר את זה, והוא מתאבד, וואי. הטעות יצא לו פסט פול. זה לא נעים. או, אפס מש לגרם? ותראה כמה נזק. ו-50%. אם הוא תופס אותך שיש עליך פיקמין, זה כל כך הרבה נזק. כן. ואם הוא חושב את ג'בלוק, אז בכלל. נכון. פעם אחת, אם חוטפים ג'בלוק שיש עליך לבן, אתה חוטף איזה אקסטרה 20 ומשהו אחוז. זה פסיכי. כן, זה לא הגיוני, כי הוא יכול גם לעשות דילי לג'בים שלו בשביל כמה שיותר מכות מהפיקמין הלבן. כן, ושמע, אולימר שלו... בינתיים די עושה לו בית ספר. המיירן זון, הוואמבו זון. הוואמבו זון עכשיו עם שתי סגולים וסגול, אולי הליינאפ הכי טוב שאפשר. הוא לא יכול להוריד גם את הפיקמין, הוא לא מצליח, הוא פשוט נותן מכה לאולימר. אני מניח שקרק שהוא פשוט מוריד את זה ו... זה חלק מהבריאות של אולימר גם, הוא... די חסר תועלת על הלג' פה. כן. די חסר אונים. עכשיו איפה הוא טוב, לא מנסה ללכת עמוק מדי, מרוצה את הצהוב, הולך מאוד עמוק עכשיו וזה קצת מפחיד! כן חוזר את זה? אבל... אני לא בטוח כמה זה שווה את זה לנסות ללכת כל כך עמוק. אם יש צד חזק אצל וואבו, יש לו רקובריס מאוד מאוד טובים. כן, כן. ראית נגד פנסי, הוא פשוט חזר במצבים. כן, בדיוק. שתאמת פנסי! עשה שם טוב, אבל אולי, הוא פשוט חזר בצורה מושלמת לצד שני, וסאר ספוט של פאוור גייזר, ולאט לאט הוא מחזיר את זה, ועוד פעם זה חלק מהדברים ש... אולי מחדה מתקשר, והוא מפספס את הבאסטר וולף. זה לא טרו קומבו? ג'אב ג'אב לבאסטר וולף זה לא טרו קומבו. כן, הוא צריך להיות דאב, הוא צריך לעשות דאון טיל איתה, כן, כן. אבל... עכשיו הוא שומר על הסגול. הוא החזיר את זה מה-SD הראשון הזה ב-30%. אוי, זה SDI!
נראה לי פעם ראשונה שאני רואה מישהו עושה לזה SDI נכון. שמע, זה חלק נגד רומבו, הוא עושה לי SDI לג'אפים בצורה נהדרת. יש לו SDI באמת בין היותר טובים בסצנה פה. והנה ג'אפלוק, וזה הרבה נזק עכשיו, אפ סמש, לא מספיק את האפ סמש השני. הקטע הוא ב-SDI לטרי, שאתה צריך לנחש אם הוא הולך לעשות את האבי או הולך לעשות פאורדנק. כן. או שלא פעם הוא נסה לעשות את ה... כן, כאלה כמעט תמיד עשו רק... נכון, רייזינג טאקל. הרבה יותר קשה לעשות את זה עם הרייזינג טאקל. כן. בכל מקרה, סנטריט הוא די חזיר את זה, אחרי הפתיחה די רעה שלו. והנה, תראה כמה קל להוריד את הפיקמינים. כל התקפה. כן. פאורדנק מוריד את הכל. כן, וטרי יפה שם לאפסמש סגול. הוא מחפש את הוואמבזון. הוואמבזון? אמי פה יש גר? לא תופס לו את הפאודן מוטון, איזה מיסינפוט. והנה הוואמבזון, שני כחולים, כחול ושני סגולים, והוא נפטר לאחד מהסגולים! או מי גאד! דאונר על הסטייג'! הוא מת? הוא מת? לא, הוא לא מת. לא, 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 עוד לא. הוא שמן, הוא שמן, הוא שמן, הוא שמן. ואני לא יודע מה הוא מחפש! מת עכשיו! לא, כחול! זה היה כחול, זה חלש מדי. אני לא יודע למה הוא נפטר את כל הסגולים שלו. הוא מחפש את הגרב עכשיו בצורה מאוד אגרסיבית, ואני לא יודע אם זה הרעיון הכי טוב. איזה גלגול של וומבו! והוא לוקח גיים 1. גיים 1, אבל בלהתחשב בזה שסופרג'ו עשה SD ב-0, בסטוק הראשון, זה היה משחק מאוד קומפטיטיבי. כן, אבל גם עם ה-SD הזה, וומבו היה די בשליטה. אבל תחשוב עכשיו, לסופרג'ו היה עוד סטוק. מה, אבל זה הרבה קרדיט גם לוומבו, הוא שיחק מעולה, במאצ'אפ לא קל. נכון. זה היה גלגול מאוד מאוד אמיץ על הפארגייזר הזה. SD? על הגלגול האחרון שם. כן, כן, ראיתי את זה. זה אבל... SD? FD? אני לא מבין איזה, כאילו. אני גם לא מבין, זה אולי השלב הכי טוב של טרי, וזה שלב לא כזה טוב לאולימר. זה אחד השלבים הכי גרועים שלו. כן, אולימר לא יכול לנחות פה, עכשיו SDI טוב עוד פעם. הדאונר, הדאונר נראה לי ממש טוב בלתפוס את הריקאבר של טרי, במיוחד בגלל שטרי לא עושה סנאפ ללדג', אבל הרבה יותר קל לעשות טופרים, כפי שזה לא אפילו. הבעיה שזה טופרים די איטי, כי אתה צריך לקפוץ בשביל זה, אז אולי קצת קשה לו יותר לתזמן את זה על טרי, והנה עכשיו הוא מוסיק הרבה נזק, יופי של שימוש בפיקמינים כדי לעכב את הסייד בי. או, האם איפה, לא, אם הוא היה עושה ברני נקל זה היה עובד. גבר. או מיי גאד, עומד באיזה... כן, הג'אב השני לא פגע, זה נראה לי די בלבל את וומבו. כן, ניסה לעשות שוב עם SDI away. אני חושב פשוט את וומבו עושה רק SDI away, שזה לא נכון. אם אתה רוצה לצאת מפאוור דנק, אתה חייב לעשות SDI. זה לא... לא יבוא אותך SDI away. הראש האולימר גם די קטן. הוא כמעט שבר לו את המגן שם, אבל הוא הוריד את הזמן. אומייגאד. יפה שרוורסל, אבל זה לא מספיק. הוא רוצה את הסגול עוד פעם. שוב מנסה לצאת עם הדאונר הזה, אבל גם שוב לא פוגע. או, אפסים שאלות אפשיל יפה. מצדר את הפיקמינים, לא רוצה את האדום. לא אוהב את האדום. זה תמיד מצחיק אותי כשהאולימרים זורקים את הפיקמינים שלהם. אלה הם לס. אתה יודע, מחושבים סננות כאלה. וואה, לחינם רק המדע חשוב. רגשות זה... זה overrated. הוא שלפק אותו. זה היה כל כך קשה לצפות בזה. רמבו לא יודע את הקאונטר פליי לטרי לעשות אינגל. תשמע, זה גם בעיה של אולימר, הרקן של אולימר, אפילו אחרי הבאפים, לא... לא שילטקוף. נכון, נכון. אבל גם אז, לעשות שילטית למעלה בכללי נגד טרי, זה אחד הדברים הכי טובים שאתה יכול לעשות. כן. אומייגאד. חושב שהוא פגע את הדאונטייל, ניסה לעשות את הברני נקל. אני רוצה לי יפה את הפיקמינים, הסייד ביס האלה, נהיים הרבה יותר קל להגיב אליהם שהוא רק 50 פיקמינים על הדרך. כן. ועכשיו זה לא נראה טוב מבחינת וומבו, והוא יוכל לשאול עוד שנייה מקבל גו. אני שחררתי מהגו של טרי בכלל, שחררתי מהגימיק הזה. שרוורסל, הולך עמוק, דאונר, סאוספוט. אה, הוא מת. זה עמוק. כן. קונפירם יפה. אני לא יודע למה הוא הלך ל-FD. לא יודע. למה הוא לא עשה בן ל-FD, אבל... קונפירם יפה מאוד מוומבו. לא מוומבו, מסופרג'ו. לתפוס את ה... אותו עם דאונטיל, לעשות קונפירם לזה, זה קונפירם ממש טוב, כי ממש קשה לעשות איתו, ממש קשה. אפשרי, אבל קשה. ועוד שמה, זה אולימר, אולימר על הלדג', אין לו אופציות בלדג'. נכון. הרול שלו חרה. לדג' רול חרה. הלדג' שם שלו חרה כי הוא פלוטי, בלי אייר ספיד. גטע פתק בסדר, אבל... זה גטע פתק, כן, אבל זה לדג' עתק. כן, זה גטע פתק. סבן ליושיז. כנראה, אני אומר, הוא שמאל באטלפילד. הוא אוכל לשמאל באטלפילד. דווקא צוויתי לבאטלפילד רגיל. כי הלכנו די טוב בבאטלפילד לפני זה.
זה משהו שיותר נוח, לא פשוט. כנראה. בסך הכל בני עם דן נכונים, לפי דעתי, של סופר ג'ו. כן. אבל הבנים של וואמבו היו... לא יודע. אני לא מסכים איתם. בכל מקרה, שמאל באטלפילד. בואו נדלו על באטלפילד אחד אחד. מתחילים את המשחק השלישי. ו... כבר זורק עליו לבן, זה מסיק קצת נזק. סופר ג'ו עדיין לא פגע בו. תופס לו את הניושלטק. עושה די אין. תופס לו את הברנקל. אוה מיי גאד. זה כבר 90% על 11. מה שכן, טרי יכול להחזיק את הנזק הזה גם בשנייה. יופי של שנייה פנימה, אבל הוא לא מצליח לברוח מטרי. טרי פשוט על אולימר. אין פשוט אופציות בריחה טובות. גם המשרוקית לא נראה לי יכולה לעזור לו. כן, המשרוקית לא תעזור לו. עכשיו עם הצהובים. גם כשאולימר משיג את הליינאפ שלו, טרי ממש בקלות נפטר מכל הפיקמינים שלו, כי הוא עושה מלא דמג' בכל מתקפה. אוי, זה היה קצת נראה להתבלבל בטל, אני חושב שעשה לו קרוסה. טאור גייזר קצת רחוק מדי מהלג' וסופר ג'ו לאט לאט מחזיר את זה. הוא לא נפגע מאז ה-90% האלה. כן, אוי גאד. אוי, זה היה מסוכן, אבל וואמבו זה כבר לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה. אני לא חושב שזה היה פאור גייזר בכלל, אני אוהב חיפש... לא, זה היה עכשיו, נראה לי, הוא פשוט חשב שהוא לא יעשה לו קרוסאפ. והנה כמה נזק עכשיו מה... או, הלבן! כן, אתה רואה, אין לו ארט אוף שילד. כאילו, אין לו ארט אוף שילד נגד טרי. הכל עצור בטוח. עדיין יש לו אפסלש. כן, יש לו אפסלש. איזה... או, הוא מת, כן. אבל הוא השיג הרבה אחוזים. לא, זה יכול לעשות אפטיל קרק שוט? או! חמיש. כן, אתה רואה, משהו, לא תעזור. הרבה דמג'. או, הדאונר הזה כמעט. אם הוא הטיפה יותר גבוה, זה הסוויט ספוט, זה וואן מת. שגלגול. או! זה ג'אבלוק, הוא מוצא אף סמאש ושם אותו באחוזים של גובי! יופי של ריד! ועוד פעם הוא יתרון, וזה כל כך חשוב לא לתת לו את ההזדמנות אפילו להשתמש בגו. גם להשתמש בגוב וגם את כל הרייג' הזה, כי טרי עם רייג' זה מפחיד. כן, תשמע, הלבנים עושים פה הרבה עבודה, הוא משום מה לא מצליח להוריד את הלבנים טוב. אבל הוא עושה בלי פיקמינים וזה רע מאוד. כן, זה לא סיטה זה שאתה רוצה לראות. כן, הוא בלי פיקמינים, אין לו ממש התקפות. יש לו נר. מנסה לברוח, מוציא פיקמין אחד, ועכשיו הוא סוף סוף יצליח קצת להחזיר, והרבה נזק עוד פעם. אומיי, 70%! תופס לזה? אוו! אה, הוא רצה... כן, אבל הוא רצה אותו בלג' וואמבו משחק פשוט נהדר. הורג לו את האף סמש. זה היה יפה. הוא שם לב שסופר ג'ו אוהב את הג'אב אאוט אוף שילד לתפוס את הספוט דודג'ה שלו, אז הוא פשוט עשה אף סמש. זה היה ריד מאוד יפה מצד וואמבו. פשוט ללכת על האף סמש הזה, פשוט לסיים את המשחק. הפעם הוא עשה הבן נפטי, אני גאה בו. נראה לי, הוא הבין את הרנס. הוא חוזר לבטלפילד, לא? הוא לא ידע שאפשר לעשות אותו קאנצל לבקר של באוזר. איך אתה שחקן פיאר? שחקני באוזר. איך הוא בפיאר? שחקני באוזר. שחקני באוזר, ladies and gentlemen. שחקני באוזר. נתתי לו מטרה, אני... נתתי לו... אתה מכיר את ה... את המכשירי חשמל שמחוברים לתפוח אדמה והם עובדים? ככה זה שחקני באוזר. אני נתתי למאור משימה למצוא איך יוצאים מקומבו מסוים של קאזויה, שהוא לא טרו, אבל צריך לדעת איך יוצאים ממנו. טוב, בכל מקרה, יש לנו סט, והתחלה די קרובה. גיים פור. רומבו בהובלה, הם חוזרים לבטלפילד, המפה נראה לי אהובה על סופר ג'ו. הגיוני שזה המפה האהובה עכשיו. בינתיים יתרון קל לו, מוריד את הלבן הזה מהר מאוד, וזה מה שאמרתי, הקרק שוט פשוט מוריד פיקמינים בכל מקום. אבל הקרק שוט הזה אנפני שבן. אלה הם כן עושים להוריד. כן, אבל שמע, עוד פעם, משתמש בזה יפה שהוא יודע שהפיקמינים עליו, אז הוא יודע שהוא יכול קצת יותר טוב להגיב לזה. למעלה שבדרך כלל אי אפשר להגיב ממש. מה שכן, האריאס של... של אולימר הם דיסג'וינטים, אז אני חושב שזה דווקא זה די קל לו למסור אג'גרדים. תמיד, אני לא יודע למה הוא לא עשה סיידבין, נראה לי זה היה הורג שם, הוא לא היה צריך ללכת על כל אפטיל גו. כן, נראה לי פשוט היה לו את זה בראש, את הקומבו הזה, זה קורה לפעמים. איזה יופי, עם דיסאדוונטג' פשוט נהדר היום, ודאון אל סטייק, נפטר מאחד הסגולים, ואיזה ריד על הרול!
הפאניקה של סופר ג'ובי. או! פשוט רץ עולה. לא משנה, לא משנה. פשוט רץ עולה. עשה לו רולריד חזרה. אפילו לא היה רול, הוא פשוט רץ עליו. זה לא היה רול? לא, פשוט רץ. אוקיי, אבל לבן מפספס, אבל תהיה, הוא מפספסיק כל כך הרבה נזק. בומבו משחק כל כך טוב עכשיו. אני לא... סופר ג'ו ממש מתקשה למצוא אופנינג לתת את הדמו. אוקיי, לא משנה, כשאני אומר את זה, אז ישר מוצא את האופנינג. הוא פשוט עושה לו הרבה מקספים טובים, תעשה את הסייבי, והוא עכשיו תקוע. איך לברוח? וואמבו עדיין בדיסאדוונטג' והדיסאדוונטג' של אולימר לא הכי טוב. אולימר על הלג'ו. הוא תופס את זה. לא עושים לג'ו נגטרי. דאונר מפחיד, הורג מוקדם. וענקי. וענקי. עכשיו הוא רוצה את הסגול כמה שיותר מהר. לחפש את הצהוב. או! עשה אפי גבוה. כן, עושה ריד לאבי הגבוה גם. עושה לו ריאקט. עכשיו יש לו סגול, זה לא מספיק עדיין. ועכשיו הוא רוצה את הסגול להרוג אותו. ומפרסס את הפאוור דאנק. זה סגול. עכשיו סגול גם עושה קצת בונוס. יש לו גו. הוא יכול לעשות עוד... די! הרבה נזק, 50%. זה מה שרציתי להגיד, זה מה שרציתי להגיד. אפטיל ו... פאוור גייס הטו פריים לא עובד. אפטיל בסעוד. הוא עושה SDI? הוא עושה SDI? SDI טוב. SDI מצוין פה. ועכשיו ה-F-Smash הצהוב הוא לא מצליח להרוג אותו. הם פה פייר של צהוב, כן. זה יהרוג. אבל זה יהיה קשה מאוד להחזור אותו, הוא כבר בקילטרסס, סטארטיל צייד באחד ירוק. אולימר עושה כל כך הרבה דמג' אבל. כן, והנה, צריך לשים עליו כחול. ולא מסיק כזה הרבה. הג'אב לא עובד. הוא נופל לו מהג'אב. הוא נופל ה-F-Smash. או! עשה איגל הג'אב שעובר את הפרסטרינג עוד פעם, הקומבים של וומבו כל כך... הוא מנצח את הסט! והוא מנצח את המצ'אפ הכי גרוע של אוליבר. שמע, זה היה מרשים. זה היה סט מאוד מאוד מרשים. יש לך סט לשחק. אני יודע. בהצלחה. זה הסט ממש טוב. וומבו היום און פייר. משהו. כמה פיורי קלפתי על המצ'אפ הזה. אתה רוצה מסטיק?